שומע וחושב על המצב הזה שאנשים חיים בתוך פחד, מצוקה, תמידית, זה כמו מכות פטיש כל הזמן. וזה מתחלק לשניים, קודם כל לפשעים. אני פשוט מתקומם נגד תופעות האלימות והרצח של נשים, ואנחנו נפעיל את כל הכוח שיש בחוק, ויש הרבה כוח, נגד הפושעים. אלה פושעים. עכשיו, מכאן אני שומע שיש גם מצבים קצת יותר מורכבים, והפושעים צריכים להיכנס לכלא ולהיענש, ואחרים צריכים לעשות את ההפרדה ולטפל. אני חושב שהדבר החשוב ביותר, מעבר לתוכניות והדברים הספציפיים ששמענו כאן, הייתי אומר, הדבר החשוב ביותר זה לא להסכים לאיזה גזר דין של גורל. לא נגיד, אני חיה בתוך גיהנום, זה מה שנגזר עליי, ואני צריכה לקבל את זה. בשום אופן. להתלונן, לפעול, לא לוותר. ואם הייתי מדבר לכלל אנשים שסובלות מבעלים מכים, הייתי אומר להתלונן בפעם הראשונה. כי בפעם השנייה, זה לא הולך להשתפר. והפעם השלישית, עוד יותר גרוע, ובהדרגה, אתם כביכול אמורות להסתגל למצב הזה. ואל תסתגלו לזה, מהפעם הראשונה, להתלונן, להתלונן, לפנות, לפנות לרשויות, כי אנחנו נעזור לכם. אנחנו עוזרים לכם, אנחנו נעזור לכם יותר. זה לגבי התופעה של התנכלות ואלימות. עכשיו פה בתוך המערכות, חוץ מזה שנעזור לכם, חשוב לי ש... נורא חשוב לי שתעזרו לעצמכם. תעזרו לעצמכם. נורא חשוב. איך קוראים לך? תעזרי לעצמך. אל תוותרי. אל תוותרי. אל תוותרי. את באת הנה, סימן שאת לא ויתרת. את נמצאת כאן, לא ויתרת. אל תוותרו. כי אפשר לעזור לכל מי שרוצה לעזור לעצמו. לכל מי שרוצה לעזור לעצמו, אפשר לעזור לעצמך. אל תוותרו. זה הבקשה שלי. תתלוננו ואל תוותרו. אנחנו עוזרים, אנחנו נעזור יותר. מגיע לכם חיים של כבוד, חיים טובים. זה חיים של שאתם יכולות לעמוד זקופות קומה ולהתפרנס ולגדל את הילדים שלכם בביטחון. ואני יודע שזה קשה, אבל אנחנו נעזור לכם, כי זה המצווה שלנו. זה החובה שלנו. לתת לכם חיים של כבוד וביטחון ופרנסה. ולכן אני מבקש מכם, אל תוותרו. אנחנו לא מוותרים עליכם. אתם, אל תוותרו על עצמכם. זה כל מה שאני מבקש.